רוב המכסות הגידול שצריך להבין היו בידי הציבור הוותיק יותר, ושבאו החברים בהרחבה, מה שנקרא, לא פיזרו, איך אומרים, בקלות את המכסות, שהן מכסות של תפוחי אדמה, ביצים, פטימים, למעשה זו הייתה הפרנסה. ועל כן קרה מה שקרה, הפילוג הגדול בין ההרחבה לוותיקים, והיה נתק מוחלט. מה שקרה, שהחברים פה עבדו אצל הוותיקים כמו פועלים. היו עובדים אצלם בקטיף, בתפוחי אדמה, הפכו אותנו לעבדים. לא שווי זכויות. יש, באמת, יש לציין שכל הנושא הזה היה שייך למבוגרים. הילדים, אנחנו המשכנו להיות איתם ביחד, לא התעסקנו בזה, והיינו בגן משותף, והייתה לנו אפילו גננת, זה הכל היה מעורב. זה דווקא מצד הרחבה לא הייתה בעיה. כי למשל, ורדה הייתה גננת שלי, והיא למעשה מהרחבה, אבל גם קיבלה תלמידים, ילדים מהוותיקים. אז ההורים שלה לא נתנו להיכנס, לא למכון התערובת, לא למכון הביצים, ולא למכולת אפילו לקנות, אסור היה להיכנס. רוב המכסות הגידול שצריך להבין היו בידי הציבור הוותיק יותר. ושבאו החברים בהרחבה, מה שנקרא, לא פיזרו, איך אומרים, בקלות את המכסות, שהן מכסות של תפוחי אדמה, ביצים, פטימים, למעשה זו הייתה הפרנסה. ועל כן קרה מה שקרה, הפילוג הגדול בין ההרחבה לוותיקים, והיה נתק מוחלט. הייתה תקופה בצופית של, איך להסביר את זה, זה היה מפילוג. כמו שאנחנו מכירים, בין ההרחבה, בין המתיישבים. יש לך שמש על ה... טוב, זהו, סליחה. היה פילוג בין ההרחבה והוותיקים. הפילוג הזה מאוד השפיע על אורח החיים של הורינו, לא על הילדים, למרות שחלק מחבריי לכיתה למחזור, הם היו מהמשפחות של הוותיקים, זה לא השפיע. לא השפיע, אבל ההווי פתאום שהוריי היו מאוד פחדנים. למה הם אני אומר שהם היו פחדנים? כי שהם הלכו עם הוותיקים והתנתקו מהרחבה. כלומר, הם ומשפחת צוונק. כלומר, היו פה כמה שלא, דעתם לא הייתה כמו דעתם של אנשי הרחבה. המריבות היו, גם היום יש אותם המריבות או הוויכוחים, זעם של אנשי הרחבה, שהם היו הדור יותר צעירים מהוותיקים, אלא לנו לא היו פה כבישים ולא היו מדרכות. לא היה שיתוף פעולה, לא יכלו להסתכל עליהם, הם באמת היו פה קבוצות, קבוצות ממש לא חמולות, קבוצות. אבל זאת הייתה חלק מהאווירה, כבישים לא היו לנו והלכנו ברגל, אני זוכר, רק את המפגש היה בבית הכנסת, שזה היה בבית העם. פה בעיה שאני אולי לא זוכר את זה, וצריכים לקרוא את זה בפרוטוקולים שיש. היה איזה חיכוך בין העולים של שנות ה-50 והמתיישבים הוותיקים. היה איזה ויכוח פה, שהם לא רצו לשלם את המדרכות או כבישים. היה פה משהו, אתה מבין? אז בוא אני אגיד לך שגם היום יש את זה. גם את זה היה שעשינו שיקון בנים. אבל שוב פעם, זה היה, אני חושב, אחד מהנושאים. ולכן, אני בתור ילד לא חשתי את זה כל כך. בגלל שאם שיחקתי עם אחד מילדי הוותיקים, לא הרגשנו את זה. וגם אפילו הביאו לנו מרמת הכובש, היה לנו את מרדכי, שסיפק לנו את הלחם מדי יום. ולהגיד לכם בתור ילד עכשיו, אני יכול להגיד לכם, נורא התביישתי. למה? אמא שלי, לעין הרע, הייתה לוקחת שני סלים, אם אני לא טועה, 10 קרקרות לחם היו שם. נורא התביישתי. אצלנו, אבא שלי, לעין הרע, היה בריא, הוא אהב לאכול לחם, ואני חושב שהוא, פה הייתה התחנה העיקרית. הקשרים בינינו ובין המושב הוותיק, החברות הייתה ממש טוב, היו ממש חברים טובים. אבל במשך השנים היה את הפילוג,
שעדיין אנשים אומרים שזוכרים, אנחנו לא זוכרים כי היינו ילדים, אז זה לא כל כך אמר לנו, אבל היה פילוג של כמה שנים, ואחר כך השלימו כאילו לא היה כלום. אנשים המשיכו, חזרו חזרה, לא קנו במכולת, לא קנו, לא הגיעו למזכירות, לא הביאו חלב שהאימפרות, לא הביאו למשב, לא קנו תערובת, היו נוסעים לכפר סבא, לכל הדברים האלה. עכשיו, מה שכן האנשים הרגישו פה, שהם נשלטים על ידי הוותיקים. זאת אומרת, הוותיקים של המושב, הם קובעים להם כל דבר שזה ציבורי, אז הם קובעים להם. כמו שהזכרתי את הפרות, לא כל אחד לא לקבל פרה, ולא יכולנו בינינו להחליט מי מקבל את הפרה. הם ארגנו את ההגרלות. וככה הם נתנו פרדות, גם כן. עכשיו, הסוכנות גם נתנה לנו צינורות, שנתחיל בחקלאות, בצינורות מים. הוותיקים לקחו כי הם היו צריכים אותם, ולנו נתנו את הצינורות הישנים, עם חורים, לא חורים. אני זוכרת שבעלי שמעון הלך לדבר עם המזכיר פרליס, ופרליס אמר לו, תשמע, עכשיו מרשתים את מיסקי, זה שטח של הוותיקים, אז אתם פה, אם יהיה איזה... אז נחליף לכם צינור, זה בסך הכל אגודה אחת. אמרנו, טוב, לא נעשה עניין, נקבל את זה, כי בעצם היינו זקוקים לכל דבר שהמושב ייתן לנו. הילדים ברחבה גדלו והלכו לתיכון, ולעלה כסף ללמוד בתיכון. עכשיו, המושב, לילדי המושב הוותיק, המושב שילם עבור הלימודים שלהם בתיכון כפר סבא. לילדי הרחבה, עד כמה שאני זוכרת, היו שלושה, ולא שילמו, ההורים היו צריכים לבד. אז אמרנו, מה, אנחנו חברים שווי זכויות, ולא מגיע לנו אותו דבר, ולא קיבלנו. והיינו, התחלנו להתמרמר, ולדבר על זה, ודיברו בשפה, והם לא קיבלו את זה שאנחנו מעיזים, אנחנו, כאילו העולים החדשים, מעיזים לדבר. ואנו, התחילו ככה מילים לא נעימות אחד כלפי השני. עד שהתאספנו לו החברים בהרחבה, ואמרנו מה עושים, והייתה החלטה שאנחנו נפרדים מהמושב. אם לא נותנים לנו את כל הזכויות, אז אנחנו כאילו, מושב אחר, צופית א', צופית ב' תהיה. ולא כל החברים שלנו הלכו איתנו. ואז המושב כעס על אלה שמארגנים, ועשו הצבעה להוציא אותם מהמושב. עכשיו, חלק מהבתים, אז אנחנו, כאילו, מושב אחר, צופית א', צופית ב' תהיה. ולא כל החברים שלנו הלכו איתנו. ואז המושב כעס על אלה שמארגנים, ועשו הצבעה להוציא אותם מהמושב. עכשיו, חלק מהוותיקים לא הזדהו עם המזכירות, אבל פחדו לדבר, כי זה היה שלטון, שלטון, הייתי אומרת, דיקטטורי, ופחדו לדבר. וכשעשו את ההצבעה, אז אנחנו ביקשנו שההצבעה תהיה חשאית. ובעזרתו של סורוקה הביאו, שלחו לו שליח מתנועת המושבים שהוא פיקח על ההצבעה, ויצא בהצבעה שכמעט כל הוותיקים הולכים איתנו, לא רוצים להוציא אף חבר. אז כבר ההבניות של המזכירות קצת ירדו. ואנחנו אז החלטנו, לא, אין לנו שם קשר עם המושב. לא נותנים תיכון, לא נותנים. אנחנו לא הולכים למכולת, לא הולכים לבית העם, לא פעולות תרבות ולא סרטים ולא כלום. לא משווקים את הביצים ולא את החלב, לא קונים תערובת, כי זו הייתה הכנסה לצופית. ואנחנו הכל עושים דרך משווקים פרטיים. והלך לנו יפה מאוד, זה הזמן שהרווחנו כסף. כי מה שהיינו משווקים, ישר מקבלים את הכסף אלינו. לא היו הורדות של כל מיני מוסדות, ישר. והיה מצבנו הכלכלי טוב. אבל זה היה משהו לוקם מבחינה חברתית. זה מאוד כאב גם לנו וגם לחבר סורוקה, שהוא בעצם היה מאלה שיזמו את ההרחבה, והיה פעיל מאוד בתנועת המושבים. והוא בא לדבר איתנו, ישב ודיבר ונתן כמה הצעות. אחת ההצעות שנעשה פרצלציה בפרדס, בפרצלציה. ושאנחנו נשלם
דמי חבר למושב כדי, זה היה נדמה לי 600 וכמה שקלים, שנשלם. אין לירות. כן, 600 וכמה לירות, שכל אחד ישלם, ואז יש לנו שוויון במושב, אז אנחנו שותפים בבאר, שותפים במחסנים של הביצים, שותפים בגן ילדים, שותפים בחינוך, ובכל המוסדות הציבוריים אנחנו שווה, אבל בתנאי שנשלם את זה. כשאנחנו נפרדנו במושב במשך שנתיים, הקבוצה הזאת שהיינו ביחד, היו לנו חיי חברה טובים מאוד. אחד לשני תמיד הסביר פנים, תמיד היינו מחייכים, תמיד היינו שמחים. ואפילו בימי שישי עשינו הרבה פעמים מסיבות עם מוזיקה, והמארח היה מכין טורט, כי זה היה מקובל, וסנדוויצ'ים. אני יודעת שהמסיבות לעתים היו עד 4-5 בבוקר, היינו באים הביתה, נותנים אוכל לתרנגולות והולכים לישון. וככה, זה היה נחמד. הייתה אווירה טובה, אווירה חברתית, אבל בכל זאת הרגשנו שאנחנו לא צופית בית, אנחנו רוצים להיות צופית אחד. וכשסורוקה בא ולקח את היוזמה ושיתף אותנו, קיבלנו את זה בזרועות פתוחים. בעצם מה שהציעו לנו, אנחנו קיבלנו וחזרנו. להיות מושב אחד. אבא שלי היה מהמנהיגים, אם אפשר לומר ככה. הוא היה מאוד נחרץ. ועלינו זה השפיע כילדים שאנחנו לא הלכנו לגן. כן? לא היה גן. אז לא קיבלו אתכם בגן? לא. לוותיקים כבר לא היו ילדים בגן. וכל ילדי הגן, הם היו הרחבה. אז מתוקף הסכסוך, אז לא היה גן. אני לא יודעת אם לא שלחו אותנו, לא שלחו אותנו לגן כמחאה או משהו כזה. סגרו, ועד אמרה שסגרו את הגן. כן. אני זוכרת שההורים התארגנו ביניהם, וכל יום היינו אצל מישהו אחר, גן. זאת אומרת, היינו פעם אצל גרוסמן, ופעם אצל צל, ופעם אצל אצל כל מיני. אני זוכרת ממש מין סבב כזה של זה, אני ממש זוכרת את זה. עכשיו, כן, כי זה היה תקופת גן, ואני זוכרת שפתאום אין גן. ומה שעוד מאוד זכור לי, מתוקף הסכסוך, לא היה, לא קנינו בצרוכניה. אני חושבת שזה יותר המחאה של הקבוצה, של הרחבה, שהם החליטו להחרים את הצרוכניה. ובגלל החרם הזה, אז היה מגיע אוטו מכפר סבא, כזה טרנזיט, עם דברי מקולת, והיינו קונים אצלו. הוא היה עוצר על יד כל בית. בשנות ה-50 היו פילוגים רבים בהתיישבות העובדת על רקע אידיאולוגי. גבעת חיים, איחוד מאוחד, אשדוד, עין חרוד, גבעת השלושה ועינת. פה היה פילוג על רקע בעיקר כלכלי וחברתי. ומעשה שהיה כך היה. מזרחה לשלושת הבתים של עובדי ציבור, הייתה הרחבה של 30 משפחות. ואז היו ויכוחים רציניים, אחד מסלעי המחלוקת היה התשלום לתיכון. המושב שילם לילדים הראשונים עבור הלימודים בתיכון, ואמר לילדי הרחבה, אין לנו תקציב לזה. והיו עוד מחלוקות על חלוקה ודברים שהיום זה קטנונים, מי יקבל פרה, מי יקבל חמור, מי יקבל אשראי לעוד 100 קילו תערובת או חצי טון תערובת, דברים כאלה, זה היום זה לא... אבל אלה היו הדברים אז. ואז בתוך ההרחבה גם נוצרה מחלוקת, האם להיפרד או לא להיפרד, ובסוף היו ה-17 משפחות, דזיבצן קראו לזה, שהחליטו שהם נפרדים מהמושב ומתחילים להתקיים בצורה עצמאית, ההורים שלי עליהם השלום היו ביניהם, ואז זה התנהל ככה. אנחנו קיבלנו את האספקת תערובת מקץ מילר, איפה שהיום יש רחבה ויש שם מסעדה מג'די, שם היה מחסן תערובת.
למעלה, יותר בכפר סבא, הייתה מחלבה, משל שם היינו עושים כל ערב עם החלב, להביא את החלב לפעמיים ביום, בבוקר ובערב להביא את החלב למחלבה, ומצרכים, הקולת שלא קנינו בצרכניה, הייתה פה חצי מקולת, חצי קיוסק, חצי זה במשפצל משפחת ויינר, פתחו איזה בכניסה כזה מין דוכן לדברים קשים, רק לא מצרכי חלב, הייתה משפחת של אחים קורנרייך, בלב כפר סבא, שהם הסכימו לעשות עסקה עם המתיישבים, והם היו, האח האחד מהם, שני אחים, האח מנחם, היה בא בבוקר פעם בשבוע, עובר מבית לבית, עושה רשימה, אחר הצהריים הוא היה מגיע עם עגלה וחמור או פרד, משהו שכר, והיה מחלק את המצרכים מבית לבית, והיה בהקפה, והיה רושם. רק זה... ברחבה, אבל לא בכל רק המשפח. ברחבה, רק ל-17 משפחות שהצטרפו. בתוך ההרחבה היו משפחות שלא הצטרפו. הסכסוך הזה נמשך כמה שנים, עד שלמעשה תנועת המושבים התערבה, וגם המושב ראה שהאנשים האלה חזקים, אי אפשר לשבור אותם. והתחילו לשנות את התנאים, אבל היו פה שנים קשות של סכסוכים, שאפילו ילדים בגילים, מבוגרים מני קצת, אמרו, אתם מהרחבה, אתם כן, אתם לא, מה שהיום הילדים קוראים מקובלים, זה היה בדברים האלה. כן, היו פה שנים לא קלות בתחום הזה, ומעשה שהיה כך היה. ותיקי המושב רצו להקצות פה עוד 5 נחלות לבנים הראשונים שהגיעו ב-23, לילדי המושב הראשונים. טענו שאין להם מה להתפרנס עם ההורים. אבא שלי היה בוועד, והיו ויכוחים עד לב השמיים, האם להקצות להם או לא להקצות להם. כן מגיע לו, לא מגיע, וזה רוצה ולא רוצה. יש פה 3 בתים שמתוך 5 האלה שהוקצו אז. פה על ידינו. ואני הייתי אז ערב הצבא, ושמעתי את כל הוויכוחים האלה. מה זה הייתה נסיעה לאספה הזאת? אבא שלי היה בא לרפת, רותם מבגדי עבודה את הפרד, הולך הביתה, מחליף בגדים, דיו, מגיע לשם, קושר אותו, חוזר ב-11 בלילה, מחליף בגדים, מתיר אותו, מכניס אותו, הולכים לישון. בבוקר הייתי שומע את הוויכוחים. זה מגיע, זה לא מגיע. ואני, הייתה לי רק שאלה אחת. אמרתי להם, אני מבין הכל. יש לי נו אין פרגה. ואז פראוכון זה דס. הם היו, קבעו לגיל 40. מה הם צריכים את זה? בעיניי, אנשים בני 40, מה הם צריכים משק ונחלה? זהו, הפרספקטיבה לחיים ולשנים משתנה עם הגיל, והמושב הקים אז עוד 5 נחלות והגיעו ל-100.